כל כך יפים, מי יודע? ואין שום טעם לבולי, ואף אחד לא שומע. אז הם ארזו חצי הגז, עלו על אוטו למרכז. אז רק תבואו למסיבה של הפיג'מות, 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 ג'מות, ג'מות. רונקי פליץ, מה העניינים? איך בבית הספר? ספרי, שתפי, שפכי, תני לי את זה, תני לי משהו לכל... רוצה לא נקייה בחצי מחיר? טוב, נו, אני צוחק איתך, אני אתן לך בחינם. אבא, נו, די כבר. מה קרה? מה? בגלל הפרויקט הזה של המחויבות האישית. מה? בא אלינו מפיקה מהטלוויזיה, ויש תחרות שהמשפחה שתתרום הכי הרבה לקהילה תזכה בכתבת חדשות של יום שישי. אז למה אתה צובה? כי איך אתה בדיוק תורם לקהילה? הדבר היחיד שאתה עושה זה לריב עם אמא. כי מה את רוצה? כי אמא שלך היא מעצבנת אותי? אמא שלך... כל היום יושבת על איזה פה ובייק ויש לה צורה של ספה, אוכלת שוקולד תוך כדי שינה, רואה טלוויזיה כל היום. מה את רוצה? היא מעצבנת אותי. טוב, בסדר, נו, די, רונקי פליץ, אני מתנצל, רונקי פליץ. די, לא קרה כלום, נרגעתי, הנה. את יודעת מה? אני אוכיח לך שאני יכול לתרום לקהילה. מה, באמת? כדי שאני אשמח? אין לך! כתבה בטלוויזיה הרי יכולה להקפיץ את המקום הזה ב-20%! יאללה, יאללה, קחי נקניקייה. בוקר טוב, אני רואה שקמת. מי קם? אני לא הלכתי לישון לך. מה, חיברת את המחשב? עוד פעם בלוג? לא, פתחתי מסנג'ר. אתה לא תמיד פגשתי בחורה בת 22 בלונדינית מתל אביב. אתה יודע שזה בקלות יכולה להיות מישהי עם שיער אפור בת 74 מפתח תקווה וזאת במקרה הטוב? מה במקרה הרע? דוב גילה? קובי, תתעסק בעניינים שלך, טוב? תן לי להתעסק בעניינים שלי, תעשה לי טובה. שיהיה בהצלחה. לא יכול יותר, מת לפגוש אותך, מכירה את ההמבורגרית? קצת ספייס, קובי! בכיף, אבל אתה נשמע נואש, אתה נשמע כמו מעריצה בת 35 של אמיר פרי גוטמן. אתה רואה? היא ענתה. גם אני, זה קרוב מאוד לבית שלי היום ב8. אתה רואה? בבקשה. טוב, אני צריך עוד לקנות דברים. אני עדיין חושב שזה דוב גילה. אבא, אני צריכה שתביא לי 50 שקל. רוני מנדלבום, התנהגות... בא לקוח, חיוך. שלום, שלום, במה אני יכול לעזור לך לקוח יקר? אל תגיד לי, אני יודע בדיוק מה אתה רוצה נקניקייה, נכון? טוב, אני אציג את עצמי, אני יזם של ורייטי. סליחה, כבר תרמתי בעבודה? שלום. זה לא מקום העבודה שלך? סליחה? לא. בכל מקרה, אני לא באתי להטרים פה אף אחד. אוקיי, אז דבר אליי, אני מקשיב. אתה יודע, אנחנו בוורייטי מציבים בכל מיני מקומות מכונות עם ממתקים. ממתקים, הבנתי. על הכיפק, רעיון יפה. אבל מה יוצא לי מכל הסיפור הזה? אתה רואה שאתה בכלל לא עוזר לקהילה. בסדר, שקט גמר. תודה, סליחה, אדון ורייטי. אני מעוניין, תביא לפה מכונה על הכיפק, והנה בבקשה, גם כך תרומה של 50 שקלים לילדים של ורייטי. יופי, תודה רבה. שלום, אנחנו ניפגש עם המכונה על הכיפק. תודה רבה. את רואה שאני תורם לקהילה המטונפת שלך? את רואה? עכשיו תגידי למחנכת שלך שתביא לפה גם בטלוויזיה המטונפת עם החדשות המטונפות. אוקיי, אז הנה, יש פה כל מיני מוסדות וגופים שצריך להתנדב אליהם כדי בכלל להיות מועמדים. מה? אבל זה המון מקומות, איך אני אספיק ללכת לכל המקומות האלה? אני לא אקבל 50 שקל היום? תפני לוורייטי, הם עוזרים לילדים מסכנים. מה דעתך היום, פינוק? יש לך רעיון מה לעשות? כן, יש פה שירות עיסוי. עיסוי? וגם זה מגיע עד אליך הביתה, והכסף אחר כך בנוסף עובר ישר לנזקקים. טוב! כשרת. קובי, מה אתה עושה? רגע, רק בדקתי משהו. קובי, אתה כתבת לה? לא. קובי? אולי קצת. קובי, אני אהרוג אותך. תגיד לי, איפה עודד? מה זה קשור? אל תחליף לא, נושא. באמת, איפה עודד? מה זה מעניין אותי איפה עודד? עודד, ראית את עודד? קובי, אתה מחליף נושא. אני לא ראיתי את עודד הרבה זמן, מה ראיתי איפה עודד. תשמע, אני צריך ממך עזרה. קח את הדף הזה, תעבור בכל הכתובות האלה ותחצי שם את האנשים שהתנדבת במקום. רגע, אבל כתוב כאן גרי מנדלבאום, אני בכלל עודד... פז. עודד. לא, עודד, אתה הרי כמו בן בשבילי, אתה מבין? אז זה שכתוב כאן גרי מנדלבאום זה רק כדי להביע עד כמה אני מעריך אותך וסומך עליך. מה קרה לך? באמת? בטח, בן. וואי, תודה אבא. לא! רוץ, בן, רוץ!
המרקים האלה נראה בכלל לא רע. זה רק שקר. זה היה ממש מצחיק הבדיחה עם העיראקי, קובי, מה כתבת לה? סיפרתי לה איזה כמה בדיחות. כמה בדיחות? 4, 14. אל תשכחי הערב ב8 בהמבורגרי. יפה! נשאר רק עוד את גב לנזקק, וזהו, סיימנו. היה מרגיש טוב. ברד הגיע. פתוח, אנחל! היי בנות, הזמנתם מסע? מה קרה? היה... לא, אל תגיד לי שאכלת מנקניקיות. לא, אני תרמתי את כל הכסף שלי למכונות המטונפות. עשיתי הכל. יופי. תראי בכמה מקומות התנודבתי! רצתי כל היום! רצתי והתנודבתי! וואו, כל הכבוד אבא. ספרי איזה מחר למחנכת שלך, תראי לה את זה, תראי לה! קובי, 7:50 תתחפף. נו, מה הקטע שלך? אני רוצה לראות אותה. מי זה פנוי 22? לפחות הוא לא מת אצלי בבית. הנה הוא! עזבי את עודד, הוא עבד מאוד קשה היום. זה דבר קשה? מה זה קשה? חבל לך על הזמן כמה קשה, עשה עיסוי לנזקקים. מסאז' בשביל נזקקים. הרס לי ולימית את כל היום כיף. רגע. אבא, זה היה עודד? אתה אמרת לי שזה היית אתה. לא! מהר הגיעו הכלים היום, הייתי בטוח שיוותרו לנו. כן, זה רק הפרק הראשון, הפרק הזה משולש. מה? אני לא ידעתי שיש צורות לפרקים. כן, עודד, יש צורות לפרקים. וואו, אני רואה שזה ריק, איזה יופי, תשמע, אני אלך להביא עוד ממתקים. שוב עוד ממתקים! תעוף מפה! רגע, למה? תשני לי וריאתי, הם עוזרים לילדים חסרי גורל ומוכרי גורל כמוך. נשאר... עודד עשה את זה אבא, אתה אמרת לי שזה אתה. היה!